בקיצור, אני במכינת תבור. קמתי בבוקר, נשקתי את גולדה, צחצחתי שיניים. בדקתי אם השירותים פנויים. לא פנויים. עשיתי סט מתח. בדקתי את השירותים שוב. מיו יצא מהם. אחי, לא הייתי נכנס לשם. לא נכנסתי לשירותים. הסתכלתי בשעון. נשארה עוד דקה לאימון. עשיתי סט מתח. יצאתי לאימון. רצתי למדס. חשבתי שאני מאחר. קלטתי את אלעד מאחוריי. הבנתי שאני עדיין מאחר. איך שחזרתי למכינה ראיתי את מור במרפסת. 9 בכיתה! כולם! 9 בכיתה! הסתכלתי על עמדת קפה, הסתכלתי על מור. עשיתי סט מתח. נכנסתי להיסטוריה ביטחונית. חוליית שלום פרטי, תודה באמת. חוליית מחבלי חיזבאללה. התאפצתי קצת. חודרים קו דיווח עמיחי קלט אותי. קלטתי שהוא קולט. הוא קלט שקלטתי שהוא קולט. השפעתי מבט. ראיתי שתמר מעבירה סבב נשיקות. אני צריך להעביר למנו. התלבטתי מה לעשות. חוליית מחבלי חיזבאללה. חודרים קו דיווח 105. חוטפים 3 חיילים. עמיחי המשיך בשיעור. פעילות וניגשים אל האמר. הם מחצים מתוכו. גיל זרק הערה ימנית. חמאסניקים האלה, אמא שלהם בגבס! אלה ענתה לו בתגובה פמיניסטית. סליחה? למה חמאסניקים? אולי יש בארגון הזה רוב בנות? מי אמר שבנים טרוריסטים יותר טובים מבנות? אני קוראת לכל בת טרוריסטית שתקום ותעשה את השינוי ותראה שבנות מתפוצצות הרבה יותר טוב מבנים. יצאתי מהשיעור. עשיתי סט מתח. פגשתי את גיל. ומה קורה? ומה קורה? את המדי, את הגי! ניסיתי להבין מה הוא אומר. השושו הפאק אומר. פגשתי את מאיה. פגשתי את דורון. שלג! פגשתי את מתן. הוא אמר לי שאני מגייס מחר. אני מתגייס מחר למכינה באילת. אין בה אחי, בכיף, אוהב אותך. הלכתי לארוחת צהריים. יוסי הגיע עם האוכל. יוסי הוא הכי גבר בבחינה. שוב פעם חסמתם את השעה? התפעלתי שאין בולונז. ראיתי את נועה. נועה, תגידי, את יודעת אם יש היום בולונז? אברי, בעוד אין בולונז. נכנסתי לחדר אוכל. חיפשתי צלחת נקייה, מלוכלכת, מלאת שמן, זאת כבר עם בולונז. הנה הצלחת המושלמת. תודה ברסלר. הייתי מוכן לקחת אוכל, אבל הייתי צריך שהבשר לא ייגע בצמחוני והצמחוני לא ייגע בבשר והבשר לא ייגע בצליאק. בסוף אכלתי סלק. סיימתי לאכול. יפתח שכנע אותי להשתתף בהתערבות כלים. אני תמיד מפסיד. אחי, מה הסיכוי שתפסיד שוב? טוב, באמת מה הסיכוי שאני אפסיד שוב? הפסדתי. התחיל זמן פרויקטים. כולם הלכו להתנדב אצל הקשיש שלהם. גם אני הלכתי להיפגש עם הקשיש שלי. גיא נכנס למועדון. חבר'ה, אם מישהו לא עושה כלום, יכול לבוא להחליף אותי בתורנות? שישה, תליה. שיט, יש לנו ישיבה של קשת. שיט, די פריגי, הרוג אותנו. חשבתי על תירוץ טוב שיוציא אותי נקי. אני צריך ללכת להכיל את הכיפות של עמית. הלכתי להעביר פעולה לחניכים. איזה כיף זה להרגיש שחניכים שלך אוהבים ומעריכים אותך. היי, מה קורה חניכים? התחלנו בעין טובה. בכל עין טובה יש 3 סוגי אנשים. זה שמחמיאים לו בצורה מוגזמת, זה שתמיד מפרגן בהגזמה, טוב חברים, יש לי מילה טובה ממש קצרה להגיד לכם, ל-17 אנשים. וזה שתמיד מפרגנים לו בסוף כי לא נעים. פברי, רציתי להגיד לך מהלב שאתה אכלת מה זה מנומס היום בערב. באמת, מהלב. התלבטתי איך להגיב. לחייך? לענן?
לקבל את זה כמו גבר? הלכתי על משהו באמצע. סיימנו את העין טובה. ביקשו ממני להחליף בתורנות. מקווה שלא ישאירו מיליון כוסות בכיתה. הלוואי, הלוואי, הלוואי שלא יהיו כוסות. שיט. עשיתי סט מתח. ניקיתי את הרצפה. סידרתי כיסאות. סידרתי את הספרייה. עשיתי סט מתח. מחקתי את הלוח. גלגלתי את הכבל. השארתי תמונה. עשיתי סט מתח. קיביתי את האור. ניקיתי את השירותים. סידרתי את הנייר ידיים. עשיתי סט מתח. ניקיתי את עמדת קפה. הכנתי קפה. עשיתי סט מתח. שיחקתי ביליארד. עשיתי סט מתח. ניגנתי בגיטרה. עשיתי סט מתח. ניגנתי בדרבוקה. עשיתי סט מתח. שיחקתי בפינג פונג. עשיתי סט מתח. שטפתי כלים. עשיתי סט מתח. בקיצור, אני במכינת תבור. פוליטון.